אוקיי חברים, מה קורה כאן בומן? זה אני מעלה פה עוד סרטון חדש. בוקר כרגיל, חופש. בא לי לדבר איתכם על משהו חשוב. אני רוצה לדבר על כל מיני פרקים. אני לא אעלה בזמן הקרוב כי צריך להתכונן, יש עוד חודשיים בית ספר, חייב כבר לבוכה. אז אני לא אעלה בינתיים, אבל אני אחזור עליכם ב4 לשמיני לסרטון ולוג עם חברי הטוב נתן סקוטר, יאללה סקוט. אז קיצר, אני לא אעלה סרטונים החודש הזה, יפה מאוד, סטייל חברים. אל תשכחו, לייק, שייר, סאבסקרייב, קומנט. תגובות, תגובות, ותלחצו על הפעמון שאתם או את תהיו הראשונים או הראשונות שתראו את הסרטון הזה. אז עכשיו אני מסיים כאן את הסרטון, תודה שצפיתם, יאללה ביי, כאן היה בומן, ביי.